די, אני נראה לך פה שוטר. אז זה לא לשון את התפקיד שלי, מאיפה אני יודע שכתבת אותך? תביא, תראה לי מה כתבת עליי. פונטיקה פשוטה. מדע הדיבור זה המקצוע שלי. זה גם התחביב שלי. אתה יכול לזהות אירי סקוטי לפי המבטא, אני יכול למקם אותו בטווח של 10 קילומטר. אני יכול למקם כל בן אדם בלונדון על פי האזור, הרובע, השכונה, לפעמים אפילו הרחוב. ליצן! אתה רואה את היצור הזה? עם שפת הרחוב שלה, השפה שתשאיר אותה בביוב עד יומה האחרון? אז שמע לי אדוני, תוך 6 חודשים אני יכול לחולל בה מהפך. אני אהפוך לדוכסית את ציפור הביוב מרוטת השפה. כן! תוך 6 חודשים, 3 אם יש לה אוזן טובה ולשון זריזה, אני אוכל לקחת אותה לכל מקום ולהציג אותה בתור כל דבר. הרגשתי. היא עשתה את זה, בניסיון ראשון. מהמם, אה? לא, המשקעים הדלילים במערב האיים עתידים מן הסתם לנוע לאט מזרחה. אין שום סימן שמצביע על שינוי גדול במצב הברומטרי. קרה משהו? לא קרה. לך! אני זכיתי בהתערבות שלך, נכון? זה מספיק טוב בשבילך, אני בכלל לא פונקציה. את זכית בהתערבות שלי? את חתיכת מקקית מגלומנית, אני זכיתי בה! למה העפת לה את נעלי הבית? רציתי לרסק לך את הפרצוף, זה למה? הייתי הורגת אותך עכשיו בהמה. אגואיסט! אתה מודה לאלוהים שהכל נגמר ושעכשיו אתה יכול לשרוד אותי בחזרה, נכון? וואה, היצור עצבני בכל זאת. אם את לא מסוגלת לסבול את הקור שבצורת החיים שלי, או את המאמץ שבהם, 100% תסתלקי לך לרפש. תעבדי כל היום עד שתהיי בהמה יותר מבן אדם. אתה יודע שאני לא יכולה לחזור לרפש, כמו שאתה קורא לזה, ושאין לי חברים אמיתיים חוץ ממך ומהקולובל. אתה יודע שאני לא אוכל לסבול לחיות עם איש פשוט ונחות אחרי שניכם, ואתה סתם מעליב אותי ברוע לב האכזריות כשאתה מעמיד פנים שאני כן אוכל.